מה זה ידיד לחינוך? לשם מה הארגון הזה? הארגון שתי מטרות על. הראשונה והמוכרת שבה אנחנו עוסקים הרבה היא סיוע למערכת החינוך, את זה כולכם מכירים מקרוב. המטרה השנייה ולא פחות חשובה היא שאנו מאמינים שבצורה זו אנחנו תורמים לאיכות החיים שלכם, אתם הגמלאים. המעשירה, המגע עם הילד, ההכנות, כל זה בא על חשבון קופת חולים. השנה אירחה אשדוד את נציגי המתנדבים בפרויקט הזה מכ-15 ערים בארץ. בחרתי את המקצוע שח, שזה מאוד יעזור לפתח את המחשבה ולחשוב לעתיד. לדעת מה זה אסטרטגיה, איך להגיע למטרה. יש לי 6, 2 לכל אחד. שמחה אוסקר, אני מבאר שבע ועוזרת לילדים, ל4 תלמידים בכיתות ב'. כל ילד וילד אני עובדת איתו ועוזרת להם בשיעורים, ויש התקדמות אדירה. המורה אמרה מה זה, תוך 3 חודשים הילדים התקדמו, שזאת הייתה עזרה מאוד גדולה. ואני שמחה, הילדים נהנים, הם רק רואים אותי נכנסת לבית ספר, שמחה, ורוצים אליי, אז זה כבר שווה לי את הכל. את הפרויקט ידיד לחינוך מרכזת באשדוד ניצה דה פורטו. משתתפים בו כ-60 מתנדבים גמלאים ב7 בתי הספר היסודיים. ראש העיר לקח על עצמו כמשימה אישית לקדם את הנושא. יש לנו המון ילדים הם זקוקים להחזיק אותנו ביד, זה הכל. שמישהו יקשיב אליהם, שמישהו ידבר איתם. באים הביתה, אומרים אחרי יום עבודה, לפעמים עצבנים, לפעמים משכורת, לפעמים רב במקום העבודה. ואז פתאום בא בן אדם טוב, לא רוצה ממנו כלום, רק רוצה שהוא יהיה קצת תחומים יותר בסדר בלימודים, שיחייך, מה רצינו לנו שהוא יחייך? בגדיל. ילדים זה ברכה, ולכן יש לב של זהב. מה הביא אותך להתנדבות הזו? אני חושבת שזה קצת הרצון קצת לתרום ולהתנסות במסגרת של התנדבות. אני מאוד נהנית מהקשר עם הילדים, מהקשר עם הבית ספר, וזאת תחושה מאוד מעשירה. זה מעשיר, זה נותן, בהחלט חוויה טובה. לדבר על כל מיני דברים, מה מרגישים, מה רוצים, חוויות. והיום אנחנו מרכיבים פאזל, זה קצת פעילות מסכמת, אנחנו מסיימים בעצם עוד שבוע את השנה. וזה יהיה מתנה לבית הספר, נשאיר אותו פה, נמסגר אותו ויישאר פה. ואתם נהנים לעבוד עם אורנה? כן. כמה פעמים בשבוע אתם עובדים איתה? פעם אחת. רק פעם אחת בשבוע? והייתם רוצים יותר? כן. זה כיף. ואתם שמחים שהיא מגיעה? כן. על אף שאתם נשארים מאוחר אחרי הלימודים, כולם כבר הלכו הביתה ואתם עוד כאן. יותר טוב. יותר טוב להיות כאן? כן. שישית אחת? תכתוב עליה שישית. כאן כמה שישיות יש? 2. תכתוב. אם אהבת פיצה עגולה. אוקיי? יפה, אנחנו נצייר פיצה עגולה. אתם אוהבים להיפגש עם יוסי? כן, מאוד. כן, מה זה נותן לכם שהוא בא? מלמד דברים. מלמד אותנו, מסביר לנו. עכשיו תגידי, איך אתם מייחסים לך? כחבר, כדוד, כאח גדול? איך היחס שלכם איתו? כאח. אח. יש לי חוויה מבית הספר הזה, להכיר מנהלת נפלאה. זה יופי. זה ממש יופי. אני חושב שזה בסדר, יש לנו פיברוק. אחת המתנות הנפלאות שקיבלתי כשנכנסתי לניהול הזה, את פרויקט ידיד לחינוך. היו לנו 7 מתנדבים, היום יש לנו 9 מתנדבים. המתנדבים האלה מאוד חשובים מכמה בחינות.
קודם כל זה משאב רציני לבית הספר, זו תקופה של קיצוצים, אין מספיק תגבורים, אז יש לנו מי שיתגבר את התלמידים באנגלית, בעברית, במתמטיקה. היום אין מימון להפעלות ספרייה. אז יש לנו פעמיים בשבוע 3 מתנדבים שמגיעים ומפעילים ספרייה, ואפילו משתלמים בהפעלת ספריות כדי שיוכלו להפעיל את זה מקצועית. באמת שיפור נפלא. אם 83% מתלמידי בית הספר קוראים לפחות 2 ספרים בחודש, אז השיפור הוא באמת משמעותי, ופה אני רואה את התרומה העצומה של המתנדבים. אנחנו מוצאים גם שיפור אצל ילדים, אצל דאגלס שלומדים אנגלית, שיפור בהישגים שלהם, יש לו לודמילה, שיפור במתמטיקה. הפרויקט ידיד לחינוך צובר תאוצה, והשנה השתתפו בו מתנדבים נוספים בבתי ספר המצטרפים לפרויקט הזה. אין גבול לחלמנות, למרות רצונה הטוב של העירייה. על טעם ועל ריח צריך